שלום עליכם, בשם השם נעשה ונצליח. היום יש לי יום מאתגר. החלטתי להוציא אמת, בלי להסתיר, לא להסתיר מאנשים את האמת. הכל בהסתר מסתירים מאיתנו, לא רוצים לגלות לנו, הכל מוחבא בסודי סודות. למה? עכשיו נבדוק את זה. אז קודם כל, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה זה עת? עת זה מאלף עד תו. רגע, תעבור המשאית. אבא, תודה על כל הטבע, זה זמן להגיד תודה. אבא, תודה על הבריאה, תודה על כל הטוב. אבא, אני אוהב אותך, תודה. בשם השם נעשה ונצליח, רק תודה. את השמיים ואת הארץ, את זה א' עד ת', אבל מה רגע? פספסנו משהו. בראשית ברא. בראשית ברא אלוקים. מה זה אלוקים? כולם יודעים את השם, אני לא רוצה להגיד את שם השם. אבל בראשית ברא אלוקים זה גימטריה הטבע. זה אומר שמאור גדול, אין סופי, הקדוש ברוך הוא ברא את הטבע, את החומר, את האלוקים. האלוקים זה הטבע, החומר בעולם. ואז מאלף עד ת' הוא סידר את השמיים ואת הארץ. ואת כל השאר המשיך. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה טוב ובוהו, הכל. ברא את העצים, את העופות, את הים, יבשה, ברא הכל, את הבהמה, הכל. עד שהגיע לאדם. גם את זה הוא ברא, כמובן. וחלק מהחומר הכל נברא. הכל נברא. ואז הגיע האדם. האדם, הקדוש ברוך הוא, להוציא צלע מצלמו. לא טוב להיות האדם לבדו. עשה לו אישה שתהיה זן כנגדו. תודה רבה על האישה. ברכה, תזכרו, האישה פה להחזיר אותנו בתשובה. תבורך אשתי בזכותה, הכל בזכותה. אז הוא ברא את האישה. והוא גם נתן לאדם, לא לשכוח, נתן לאדם את האפשרות. הוא אמר לו, אתה תיתן שמות. מה זה את האפשרות? הוא אמר לו, אתה תיתן שמות לבריאה. נתן לכלב שם כלב, כולו לב, חתול מחתל את צרכיו, את זה למדתי מהרב זמיר כהן. חמור זה גם החומר, דרך אגב, תשימו לב, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בהתחלה הוא ברא את כל החומר, כי בהתחלה הוא ברא תהי, ההי זה כל הבריאה שאנחנו יכולים לראות בעיניים האלה, זה הכל, זה מאור, אין סופי, הוא ברא מכלום, הוא ברא משהו עצום, שזה הטבע, אבל הוא הרבה יותר גדול מהטבע, הוא צמצם את עצמו פה בטבע. אבא הוא חלק מהטבע. איך אנחנו יודעים? אומר לנו רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו גוף קטן בתוך גוף גדול. אז זה מלמד אותנו שהאבא ברא את הטבע, את הכל, והכל זה חלק מאיתנו בכלל, והכל זה חלק מאלוקה. כי זה האור הראשוני שלו הוא ברא. הוא ברא את האלוקות, והאלוקות זה כל הבריאה פה. אחרי זה הוא אמר לאדם, תחלק שמות לכולם, לכלב, לחתול, לחמור, לחזיר, לנחש. דרך אגב, חמור, חזיר, נחש, כלב, זה קליפות. אני בטוח שיש עוד. לא ניגע בזה עכשיו, לא עולה לי לראש, לא נוגע. אבל כל זה סוג של קליפות, כמובן שיש אותם גם בחומר, אבל נבין אחרי זה מאיפה הכל מגיע. אז באו כל החיות והעופות, באו לאדם, וואו, איזה מדהים אתה מדהים, איך אתה יודע את כל זה? אמר להם, זה לא אני, זה הוא. כבר אז ידע שזה לא הוא, זה הוא, זה אבא עשה את הכל. אנחנו ממשיכים, הגיע החטא הראשון. מהו החטא? אם זה החטא או לא החטא, יש כאלה יגידו שהחטא הראשון אחרי זה ניגע בו. אבל תבוא חווה, הנחש גרם לחווה לאכול מעץ הדעת, דרך כזאת או אחרת, יש המון דיטלים, אני לא רוצה להעריך, אני רוצה להעביר את המסר שאני רוצה, לא רוצה לגעת במסביב. אז הנחש גרם לחווה, הקליפה גרמה לחווה לאכול מעץ הדעת. קליפת הנחש אכלה מעץ הדעת, ואז הלכה לבעלה, לזכר, אמרה לו, תאכל גם אתה לאדם. אדם אכל מעץ הדעת. ראה שהיא לא מתה. אכל מעץ הדעת. מה הסיבות? לא נכנס לזה. אכל מעץ הדעת, ואז הקדוש ברוך הוא בא לחפש אותו. לחפש אייכה. אמר לו האדם, הוא אמר לאדם, מה אתה מתחבא ממני? אמר לו, לא רציתי שתראה שאני ערום.
מה ערום? מה, אתה אכלת מהעץ שאמרתי לך לא לאכול? מה קרה? למה? אמר לו, זה לא אני. זו האישה אשר הבאת עמדי. איי, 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 מי יבין מה אומרת לנו פה? מה זה אומר לנו פה? זו האישה אשר הבאת עמדי. יש כאלה שיגידו שזה היה החטא הראשון, שהוא האשים את חווה. עכשיו שימו לב, למה אני נוגע בזה? כי עד היום אנשים לא יודעים לקחת אחריות. מה מלמד אותנו שהחטא הראשון זה החוסר על לקיחת אחריות? כן, עשיתי אבא. אבא, אני בן אדם, טעיתי בחיי. אני פה לתקן, אני בן אדם. אז חטאתי, עזביתי, פשעתי, עשיתי. אבל לתקן, להגיד סליחה. אומרים שאם הוא היה אומר סליחה, לא הייתה את כל ירידת הדורות הזה. אם הוא היה אומר כן טעיתי, אבל החטא זה זה שהוא האשים את האישה, את חווה. עד היום הם מאשימים את חווה. עד היום כולם מאשימים את האישה, אבל לא בזה רציתי לגעת, זה רק עוד נקודה. עד היום הם מאשימים לא רק את האישה, שימו לב, את הכלב. במה? בזה שהם תקועים לחשוב כמו כלב וחושבים מהלב במקום מהמוח. את החמור, שעד היום הם תקועים בחומר, אז הם אומרים חמור. לא, זה קליפות. את החזיר, תראו כולם תעבנים היום כמו חזירים. אבל אומרים שגם בעתיד, בבוא המשיח, בעתיד לבוא, החזיר יחזור בתשובה. אני מחכה שיחזרו החזירים בתשובה. אומר לנו החמור, שזה החמור של אברהם אבינו שכבש את חמורו, עלה מעל החומר, כבש את חמורו. אומרים, המשיח יבוא על חמור לבן, כאילו כבש גם הוא את החומר, הלבין את החומר, נהיה לבן, דף חלק. אחד עם השם יתברך, השם אחד ושמו אחד, תזכרו אנחנו אחד, שלא יפרידו ביניכם. עוד, מה אמרו לנו? מה עוד אמר לנו? היה לנו את החמור של משה רבנו, החמור שאני הכי אוהב, החמור של רבי עקיבא, אמר להם, תראו לי תלמידי חכמים, אני אנשח אותם כמו חמור. עכשיו אלה יגידו בפשט, חמור, כן, כי כלב עושה חורים, חמור שובר את העצמות. לא רק זה, חמור הוא גם מסמן על כמה הם תקועים בחומר, על כמה הם שכחו את הכלל הפשוט שדרך ארץ קדמה לתורה. בלי דרך ארץ בן אדם לא מגיע לגדולה. זה שהם ילמדו תורה עדיין יישארו חמורים כל חייהם, תלמדו ככה תורה כל היום. אין בעיה, אבל תזכרו, יש דרך ארץ ודרך ארץ קדמה לתורה. כדי להיפתח לעולמות, למקומות מסוימים, בן אדם צריך קודם כל דרך ארץ. ואהבת לרעך כמוך. מאיפה אנחנו יודעים את זה? קודם כל, מאיפה אנחנו יודעים את זה? מהתורה. כי דרך ארץ קדמה לתורה. עכשיו, מה דרך ארץ תביא? דרך ארץ תגרום לנו להבין שכולנו אחד פה. להבין את החומר, את החמור, לחבוש את חמורנו. אחרי זה מגיעה התורה. עכשיו, ברור שעובדים על זה גם במקביל. אומר לנו בעל התניא, יש התעוררות עילאית ויש התעוררות תתאית. התעוררות תתאית זה קודם כל שבן אדם עשה דרך ארץ, ואז למד תורה והגיע ללמעלה. התעוררות עילאית זה שבן אדם עושה דרך ארץ, ובלי תורה הקדוש ברוך הוא שולף אותו. אז התתאית זה כשהבן אדם עשה את זה כמו שכתוב. אוקיי? התחיל גם תורה, גם דרך ארץ, איזן ביניהם, ולאט לאט הוא עלה למעלה. אבל עילאית זה בן אדם שעובד דרך ארץ, לא מעניין אותו תורה, אבל הקדוש ברוך הוא יקטוף אותו. יכול להיות שכן מעניין אותו תורה, אבל זה הקדוש ברוך הוא בידו. למה? כי הוא עשה דרך ארץ. כי דרך ארץ קדמה לתורה. דרך ארץ פותחת חוכמות. דרך ארץ גורמת לך להבין, לראות את הכלל, לא לראות רק את עצמך. מה אמר רשע? מה העבודה הזאת לכם? לכם ולא, לא. עצם העובדה שהוציא את עצמו מן הכלל כפר. עד היום כולם כופרים. למה רבי עקיבא אמר לנו? למה הוא אמר לנו אני אנשח אותם כמו חמור? כי הוא ראה שאין להם דרך ארץ, כי השתן עלה להם למוח, כי הם חושבים שהם יודעים הכל, הם מעיזים לזלזל בבריאה. עכשיו תבינו, באמת שאני אוהב את כולם, אבל כואב כבר כל הדברים האלה, איך הם מתנהגים, והם חושבים שהם והם חזירים.
חזירים, אני מגיע למקומות, כל מה שמעניין אותם זה כסף, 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 כסף. הוצאתם לאנשים את כל הכסף מהכיסים. אתם רק חפשים לעשוק, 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 לעשוק. היום בא לי חבר. אני מצטער, אבא, אני מצטער שאני פותח את זה. אני מצטער, אבא, זה באמת. אבל היום בא לי חבר, הוא אומר לי, דור, אני כשהגעתי לקנדה, פעם ראשונה רציתי לסגור את העסק, לפתוח בית כנסת. אמרתי לעצמי, מה אני צריך את כל זה? תראה, אנשים עובדים אצלי כמו חמורים בעסק. בוא נפתח בכנסת, אני אעשיר. והוא צודק. למה חזירים? העתיד לבוא, החזירים יחזרו בתשובה. החזירים יחזרו בתשובה. והחמורים, אוי אוי אוי, תתעוררו כבר. די מספיק. די מספיק, הגיע הזמן לדבר על האמת. הגיע הזמן להגיד לכם, זה מגעיל, לא בא לבן אדם לבוא לבית הכנסת בגלל זה. אז עכשיו אני אסביר לכם למה אני אומר את זה. כי כל דבר הם מוצאים את מי להאשים. אני הלכתי, דיברתי עם א' או ב', לא משנה שמות. לא, זה וזה וזה, הוא והוא. כל הזמן את מי להאשים. אומר לנו הבעל שם טוב, שבן אדם קם בבוקר, מסתכל במראה, רואה לכלוך, שלא ינקה את המראה, שינקה את עצמו. מה זאת אומרת? שהעולם הפנימי שלנו זה השתקפות של החיצוניות, שבעצם אל תסתכל על מה הוא עשה כי הוא כפר. זה שראית את זה שהוא כפר, זה אומר שזה קיים בך. זה אומר שזה קיים בנו, זה נמצא בתוכנו. אז הגיע הזמן שנתקן את זה, כולנו כאחד, אני לא מוציא את עצמי מהכלל. אבל יש לנו לעבוד על זה, כולנו. אז העניין הוא באמת חשוב לדעת שרבי עקיבא והבעל שם טוב וכולם מנסים להסביר לנו שאין פרוד. אל תפרידו את עצמכם, השם אחד ושמו אחד, וזה שהפרידו אותנו, איך הפרדנו? בא הנחש לחווה, אמר לה ביום שתאכלי מן העץ, הקליפה, ביום שתאכלי מן העץ, את תדמי לבורא עולם. עצם העובדה, אמר תדמי, במוח שלה יש דמיון, יכולה להיות דומה. אז הרחיקה את עצמה מלהיות הוא. אנחנו חלק מאבא, כל הבריאה הזאת היא חלק מאבא. גם הכלב, גם החתול, גם החמור וגם החזיר. בעתיד לבוא החזיר יחזור בתשובה. אני מחכה שכל החזירים יחזרו בתשובה לפני החזיר. אוקיי? מצטער, לא מגדיר, יש ככה ויש ככה מכל הסוגים, מכל הצבעים, מכל הכיוונים. מי שיודע, יודע, מי שמבין, מבין. אז זה הזמן לשפר, לתקן, כולנו היינו שם. אני לא שופט אף אחד, אני פשוט מדבר על האמת. אני חלילה שלא ייראה כאילו אני שופט. אני מדבר על האמת כי הגיע הזמן לראות אותה. הגיע הזמן לשים חמסות לאמת, להגיד להם זה לא נכון, זה לא אנחנו. אנחנו לא החמור, אנחנו לא החומר. החומר הזה זה לא אנחנו, זה שאנחנו בתוך המלבוש הזה, וכל הזמן ויכוחים, והוא אשם וזה, הכלב אשם, החתול אשם, זה טמא, זה איך אתה עושה? יש לי כלב, הבן אדם, הכלב, החבר הכי טוב שלי, לא נולד הבן אדם שיעשה מה שהכלב עשה בשבילי, לא נולד הבן אדם שידע להבין את הכלב הזה כמה טוב, כמה דבר טהור. אבל מה, לא הכלב טמא. למה הוא טמא? כי אסור לך לאכול אותו. למה אסור לך לאכול אותו? כי הוא לא צריך את הקדושה שלך. הוא לא צריך שתקדש אותו, הוא יודע לעשות דברים לבד. הפרה היא צריכה שתקדש אותה. הכבש צריכה, אבל הכלב לא. טמא לאכול, כי הכלב לא צריך אותך. אבל הפרה כן צריכה אותך. הכלב הוא לא טמא, הוא טמא לאכילה. אבל למה תגיד טמא? כי קליפת הכלב, למה אתה מזדהה? למה אתה חושב שאתה כלב? למה אתה מזדהה עם כלב? או עם חמור? או עם חזיר? תראה, המבין יבין דבר מתוך דבר. סליחה, אני לא רציתי להגיע עד לכאן, אבל די, אמת זה כבר כואב לי. מפריע לי, אני כבר הפסקתי ללמוד בבית הכנסת. אני כל יום מסיים תפילה, הולך לתפילה, אחרי זה הולך ליער, לומד ביער, פותח ספר ביער. מה יש? איזה ספרים יש לי? בא לי, אני לוקח מהבית. ובאמת, הגיע הזמן לשים לזה סוף. הגיע הזמן לשים סוף לכל הדברים האלה. לכל השטויות האלה, לכל הלהאשים. להאשים את האישה, להאשים את הכלב, להאשים את החתול, להאשים את הנחש, כל הזמן מאשימים. אומרים בבוא המשיח וגר זאב עם כלב. מה יהיה בבוא המשיח שזאב יגור עם כלב? עם כבש, סליחה, מחילה. וגר זאב עם כבש. מה יהיה בבוא המשיח שיגור זאב עם כבש? מה יהיה? המוח של הבן אדם משתפר. הבן אדם, הכל בא ממנו, זה הכל אנחנו עשינו.
זה הכל אנחנו עשינו. אני לא רציתי לדבר ככה, לא רציתי להוציא דברים כאלה חזקים. זה לא על התורה. זה על מי שמגדיר את עצמו אנשים, אני לא רוצה להגיד אפילו. כואב לי להגיד את זה. המבין יבין, דבר מתוך דבר, אני לא אומר כלום. אז בשם השם, בסייעתא דשמיא, אבא, בבקשה, תעזור לנו, די, הגיע הזמן לגואל. היינו ירידת הדורות, ירדנו, הגענו לבוץ. עכשיו אנחנו מתחילים לטפס למעלה ולקדש את עצמנו, לקדש את החמור, את החומר הזה לקדש, להעלות את זה לאבא שבשמיים. אנחנו חלק מהאבא, כולנו אחד. מי שרגיש, מרגיש. אבל כמה רגישים יש היום? כולם עסוקים בגאווה, אני ואני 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 ואני. מה אתה מתגאה? מה שלך? אבא הביא לך את הכל. אתה חושב שאתה חכם? עלה לאנשים השתן למוח. אין עוד מלבדו. יוד חוכמה, זה מאיפה יורד כל החוכמה? שום חוכמה לא שייכת לי. שום דבר לא שייך לכם, הכל שייך לו. לא חידשתם כלום בעולם. זהו פותח צינורות